אוקיי, המטרה לדבר על Weber Test, תחת עיבוד שמיעה, Hearing Loss. זה מבחן שמה שעושים בו, לוקחים את ה-Vibrating Fork, שזה כלי שנוקשים עליו והוא רועד, בתדר של 512-1024, ושמים אותו על ה-Midline of the Head, על המצח במרכז. והוויברציות האלה עוברות דרך, עוברות לאוזניים. עכשיו, המטרה היא להבדיל בין ירידה בשמיעה שהיא conductive hearing loss, שהיא בעיה הולכתית מאיזה חסימה מכנית בדרך לאוזן הפנימית, לבין sensory neural hearing loss, שזה בעיה בסנסורי, שזה ב-inner ear, באוזן הפנימית, או neural, שזה בעצב השמיני. אז בוויבר אנחנו שמים את זה, את הדבר רואה את זה על מרכז המצח, ובמידה ויש conductive hearing loss, אז זה בעיה בהולכה לאוזן הפנימית, למשל צירום מין אימפקשן, או בעיה בעוצמות השמע, או בעיה בטופית, אז אנחנו נשמע דווקא באוזן שיש בה את הבעיית הולכה, את הוויברציות יותר חזק. במידה ויש sensory neural hearing loss, אז אנחנו נשמע דווקא באוזן התקינה את הוויברציות יותר חזק. וככה ובר עוזר להבדיל, זה כמובן שיש יונילטרל, כן? אם זה בילטרל, אז זה לא יעזור לנו. ככה ובר עוזר לנו להבדיל, אם יש לנו משהו יונילטרלי, האם הוא יותר קונדקטיב, או הוא יותר סנסורי ניורל, שכמובן זה יעזור בהבחנה המובדלת של המקור לירידה בשמיעה. תודה רבה לכם, יש תיקונים מאוד צורות כדי לכתוב, זה מבוסס כמו שאתם רואים על מרק, זה הכל.